אנחנו נמצאים כרגע באנדרטה מאוד חשובה, בעצם אחת החשובות ביותר או אחד האירועים החשובים ביותר שקראו לנו לעולם לאחרונה, וזה 9-11, אסון התאומים. לפני שניכנס לאסון התאומים, לאנדרטה עצמה, אני רוצה שתראו עוד איזה אנדרטה שמשום מה אף אחד לא שם לב אליה. אבל יש כאן עץ זית, וזה עוד אנדרטה שדווקא קרה כאן, לא כאן, בפנסילבניה, ב-27 לאוקטובר 2018, נדמה לי 11 אנשים נרצחו על ידי אנטישמי בבית כנסת בפינסבורג. זו האנדרטה הקטנה לכבודם, והנה גם השמות, יש לנו 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 11 אנשים. ועכשיו כשאנחנו מכירים את זה, בואו נכנס לאנדרטה שאליה הגענו, לאסון התאומים, ונעשה את זה במהירות. אני רואה שהקבוצה קצת... למעלה אתם עולים? אוקיי, אוקיי. האנדרטה נעשתה על ידי וייסוף, אחד, אני חושב, שהפסלים הטובים ביותר בארץ. הרעיון הוא רעיון של מרכזיות, ממוריה, זיכרון, ולכן הוא בעצם עגול. 9 מטר של המתכת מציינים דגל ארצות הברית. החלק העליון, החלק התחתון, שהוא בעצם החלק שנופל, רואים את 50 כוכבים של המדינות, ואת הפסים של הדגל שמתנפנף לו אל על למעלה. כאשר כאן, במרכז, יש לנו קטע מתכת שנלקח משלד הריסות של מגדלי התאומים, שקרסו באסון 11 בספטמבר 2001. הוא עבר לישראל מטעם עיריית ניו יורק, לשם שילובו בבסיס פסל זה. מקטע זה, הקטע הזה מציין את הזיקה המיוחדת בין הערים ניו יורק לירושלים, בעצם בין ישראל לארצות הברית, ומתוך הוקרה תודה לקרן קיימת לישראל, אשר ביוזמתה ובכספי תרומתיה הוקמה אנדרטה זו. אני חושב שזו האנדרטה היחידה בעולם בנושא זה, ויש לכם פה את כמעט 3,000 האנשים שנרצחו על ידי אל-קאידה באותו יום. נדמה לי 4 מטוסים, 2 הם נכנסו למגדלי התאומים, 1 בפנטגון, ואחד היה אמור ליפול על הבית הלבן, אבל המרד של האנשים שהבינו שזה סופם וזה הירואיות מאוד גדולה, גרם לזה שזה ייפול בתוך מדבר ללא אנשים. אז הנה זה האנדרטה לזכר אסון התאומים בירושלים. מאוד קל להגיע לכאן גם עם רכב, וכל 9 בנובמבר יש כאן טקס מאוד מרגש. המקום הזה הוקם ב-2009, רצו להגיע ל-11 לספטמבר, אבל עשו את זה, זה יצא כמה ימים אחרי זה. אז הנה לנו עוד אנדרטה מאוד חשובה. אם אהבתם את הסרט הזה ואתם רוצים לראות יותר על מקומות נסתרים ואחרים בישראל, אז קודם כל הפכו אותי למנוי. בתיאור יהיה גם את הפייסבוק שלי ואת האינסטגרם שלי. אז ביי להתראות לכם.